אתם יודעים מה כותב רבי נחמן מברסלב? רבי נחמן מברסלב אומר ככה, למעלה בשמיים יש מלא מלאכים הרי, ויש מלאך אחד שיש לו 1,000 ראשים. מלאך 1,000 ראשים, וכל ראש 1,000 לשונות. כל ראש 1,000 לשונות, כל לשון 1,000 קולות, כל 1,000 ניגונים. זה עם תזמורת כזאת בבלומפילד, אחי, אני אומר. והוא מנגן לקדוש ברוך הוא. אומר רבי נחמן, אתה יודע מה קורה שהוא מנגן? אתה יודע מה קורה שהוא מנגן? אם אתה שומע את זה, אתה מת במקום, העונג. תחשוב איזה תזמורת. אומר רבי נחמן מברסלב, אבל דע, אחי, כשיהודי או בת ישראל מרימים עיניים לשמיים ואומרים, אבא! עוד לא פתחו את המילים, רק אבא. אתה יודע מה קורה בשמיים? הקדוש ברוך הוא עוצר את כל העולמות העליונים, כולל את המלאך, ואומר לו, אומר להם כולם, סתמו את הפה עכשיו, ותנו לי לשמוע את הבן שלי שקורא לי למטה. אבא, אני רוצה ציצית! שקט, אומר להם. מה הבן שלי רוצה למטה? זה מה שקורה.